אז אופר, זאת הכניסה לחניה שלנו רחוב לאה גולדברג. אנחנו ממשיכים עוד כ-20 מטר, ישנה פה תחנת הדלק, וכאן קצת קשה לראות, יש את הרווח בין הבניינים שהוא של 5 מטר. מתקדמים עוד 40-50 מטר ומגיעים לכניסה של רחוב פי צדיק חיות. זאת הכניסה, זוהי הרוחב שלה, תראה הוא רחב גדול. הפרויקט שלהם מדבר על הבניינים שמולנו, שאני מצלם. הבניין פה בצד שמאל, אחד, שתיים, שלוש וארבע. ממול, כמו שאתה רואה באופק, זה הבניין שלנו כאן. זה האנשים, 32 דירות שהם קונים, ובתמורה הם רוצים לבנות 210 דירות. מכאן למטה, לכיוון למטה, יש מכאן את המעבר, מכאן יש את הפארק, ואנחנו עכשיו ניסע שתראה את המפלס התחתון של רחוב מאיר. זו הכניסה לרחוב מאיר בלבן, פה צמח בניין גם כן, פה יש את המקווה, ואנחנו מתקדמים כ-200 מטר בערך, עוברים את בית הספר ברנט, כאן למעלה, אם תשים לב, יש פארק, זה הפארק, זה גובה המפלס של הכביש, מתחיל מכאן. גובה המרבי של הפארק מהצד הזה הוא משהו כמו 8 מטר, לא יותר מזה. באופק, אתן זום, באופק זה הבניין שהיינו בצד שני שלו, רחוב פי צדיק חיות, בניין 24. עכשיו אני חזרתי, הגעתי לחנייה שלנו לאה גולדברג, שים לב איך היא עמוסה, אין מקום חנייה אחד פנוי, ועדיין האנשים שעובדים לא חוזרו מהעבודה. שים לב איך מכוניות המשטרה תופסות את החנייה, חצי מרחבים פה מרחבים של שוטרים, ומיד נצא לבחוץ ואמשיך להראות את המקום עצמו של אב המריבה. אז ככה, הקיר הזה, החניה הזאת פה, הם רוצים להיכנס מכאן במנהרה. זה המקום שהם רוצים להיכנס ממנו. כאן. השטח הזה, ומכאן עד לכאן זו טיפת החלב. שמה מעון ויצו. העבודה שתמשך פה לפחות בין 5-8 שנים, גם תפריע למנוחת השכנים וגם לפעילות ותפקוד של מעון הויצו וטיפת החלב. וכל זה בשביל יזמים כמו שאתה קורא להם, שהם ממש לא.